נציב יום לעילוי נשמת תגניה בן ברהה מנוחתו עדן, אמן. פורים מול כיפורים. מה ההבדל בין גורל לבין פור? מדוע נקרא פורים? היה פור אחד. במגילה נאמר הפיל פור הוא הגורל לפני המן. מה זה כפל השמות, פור וגורל? איזה קשר יש בין פורים ליום הכיפורים? מדוע חייב אינש לבסומה עד דלא ידע? למה כל הפושט יד נותנים לו דווקא בפורים? באיזה תחפושת קיימת בפורים שאף אחד לא נותן ליבו אליה? בספר מגילת סתרים לבעל הנתיבות מבאר מה ההבדל בין פור לגורל. גורל זה גורל טוב, כמו הגורל שלפיו נחלקה הארץ, כמו הגורל שעורכים ביום הכיפורים. ופור זה גורל רע, מלשון התפוררות, כמו שנאמר בישעיהו, פור התפוררה הארץ. לפי האמור יובן היטב פשרו של הפסוק, הפיל פור הוא הגורל לפני המן. למה פעמיים פור וגורל? אלא המן ברשעתו הפיל פור, אמרנו זה לרעה, לרעת עם ישראל. אבל מה זה נהיה? הגורל לפני המן, גורל לטובתו של המן. זאת אומרת הוא רצה לעשות פור נגד ישראל וגורל לטובתו. וייתכן להוסיף לאור הדברים הנפלאים, בסוף המגילה נאמר שנקראו הימים הללו פורים על שם הפור. אך אם נעשה רק פור אחד, למה נקרא חג פורים בלשון רבים? אלא מתבאר להפליא, המן חשב להפיל פור לרעת עם ישראל. במה השיב לו הקדוש ברוך הוא? השיב לו גמולו בראשו, ונפל הפור לרעתו של המן בזרע עמלק, ודווקא הגורל היה לעם ישראל לטובתם. וכך נהפוך הוא, נתהפך הפור שנועד לייסר את היהודים על ראשו של צורר ישראל, ומכאן נקרא השם פורים. לרדת לעומק השם פורים, נביא דברי האוהב ישראל מאפתא זכר צדיק וקדוש לברכה. והוא מקשר בין שני הימים הגדולים בשנה, פורים ויום הכיפורים. הקדמה קצרה. המתבונן יראה שמרדכי ואסתר נהגו הנהגה הפוכה לחלוטין כלפי המן הרשע. מרדכי בדרך אחת ואסתר בדרך אחרת. על מרדכי נאמר לא יכרע ולא ישתחווה. מבאר בספר ראשון לציון לבעל אור החיים הקדוש, בשל מה נאמר בלשון עתיד. היה מתאים לכתוב מרדכי לא קרע ולא השתחווה. למה כתוב בלשון עתיד? לא יכרע ולא ישתחווה. בא ללמד, אף על פי שמרדכי היה יכול להימנע מלהשתחוות להמן ולא להעלות את חמתו, בזה שלא יימצא בסביבתו וגם יתחמק מלהיפגש איתו, אלא הפוך, הוא יתאמץ
והשתדל להיות סמוך להמן באופן מתריס, עמד זקוף, לא יכרע ולא ישתחווה. הוא חיפש לא לכרוע ולא להשתחוות, להרגיז אותו. עוד מוסיף אור החיים הקדוש, ויגידו להמן לראות, היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם את אשר הוא יהודי. שאלו אותו כל הזמן, תגיד לי, יש דת במדינה ואחשוורוש פסק שצריך להשתחוות לו? למה אתה לא משתחווה? אז הוא אמר להם, אני יהודי, לא משתחווה לעבודה זרה. אז הם הלכו להגיד להמן, לראות היעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר יהודי. מה הכוונה? מיליונים משתחווים לו. אדם אחד לא קורע ולא משתחווה. אז למה צריך להגיד את זה להמן? מה זה ויגידו להמן? מה צריך להגיד לו? מה, הוא לא רואה? הוא לא מרגיש? הוא לא שם לב? ועוד יותר תמוה, המן לא כעס כשאמרו לו שמרדכי אינו משתחווה. רק בפסוק אחרי זה, וירא המן, כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. למה רק עכשיו כשאמרו לו הוא התחיל לזעום? ועוד שאלה, מה התירוץ של מרדכי שהוא יהודי? הרי יש צו של המלך להשתחוות. אלא סדר הדברים הוא כך. מרדכי ישיב לכולם, דעו לכם, אני יהודי. ליהודי אסור להשתחוות לפסל. הגם שציווה המלך להשתחוות להמן, אבל הוא לא ציווה ליהודים להמיר את דתם. ממילא לא עברתי על דת המלך. הסיבה שאני לא משתחווה להמן, בגלל שבכיס שלו יש פסל. ויגידו להמן, סיפרו לו את הטענה של מרדכי, ויעצו לו, תסיר את הפסל ותבחן את מרדכי אם זה הסיבה. ולכן המן לא כעס מיד, אלא הסיר את הפסל. ואחר כך כתוב, וירא המן, כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, בלי פסל. הוא לא משתחווה לו. וימלא המן חמה. מתבאר שמרדכי ביקש והתכוון להכעיס את המן. וחוץ מהמלך והמלכה, הוא היחידי שלא קרא אליו, בהתרסה גלויה. זו הייתה הנהגה של מרדכי. אולם אסתר, לעומת זאת, נהגה ההפך. היא קרבה את המן, גידלה אותו, רוממה אותו. בספר מנות הלוי, לרב שלמה אלקבץ, זכר צדיק לברכה, הוא מתאר בהרחבה את דברי חכמים זיכרונם לברכה במדרש, כיצד נתנה אסתר בסעודה את הכתר שלה בסמוך לכתרו של המן. וכשמזגו כוס למלך וכוס למלכה, אסתר נטלה את הכוס שלה ונתנה להמן. ואחשוורוש עומד ומצטמק ורע לו. מה זה הקרבה הזאת בינה לבינו? עד כדי כך הגיעו הדברים שאמר המן, גם למחר אני קראו לה עם המלך. כביכול, אילו רציתי הייתה נשמעת לי. וואי וואי וואי. איזה פלא. שתי הנהגות הפוכות, מרדכי ואסתר. אז יש לבאר את עומק העניין. מי צודק? איך מתנהגים כלפי רשע כזה? להיכנע כמו אסתר או להתריס כמו מרדכי? והדברים מתבהרים להפליא על ידי אוהב ישראל מאפתא.
בזוהר הקדוש, תיקוני זוהר נון, כתוב שיום הכיפורים כמו פורים. אם כן מתברר שחג פורים מרומם ונשגב עד מאוד, והוא כיום האדיר בשנה ואף יותר. מי תולים במי? קטן תולים בגדול. פורים כפורים. הכיפורים זה כפורים. זאת אומרת כאילו כיפורים זה קטן ופורים זה גדול. בפורים עם ישראל עשו תשובה מאהבה. בכיפורים עושים תשובה מהירה. הזוהר הקדוש מבאר את עבודת יום הכיפורים ומקשר את פורים ליום הכיפורים. כתוב, יבוא המלך והמן. אסתר עשתה משתה ממש כמו הכהן הגדול ביום הכיפורים. שכן עיקר העבודה ביום הכיפורים גם הוא נעוץ בגורל. נוטלים שני שעירים שווים ממש במראה, בקומה ובדמים, ועורכים גורל, אחד לשם והשני לעזאזל. ויש להבין מה המשמעות של המעשה הזה ומפני מה רק לאחרי הגורל הכהן הגדול מתוודה ונמחלים עוונותיהם של עם ישראל. אלא יש פה סוד עצום ונורא. פשוט מרוממים את הסמך מם, המקטרג הגדול, השטן שהתכונן 364 יום בשביל קטרג על ישראל. מה עושים ביום הזה, ביום הכיפורים? מרוממים אותו, וכביכול משווים אותו לקדוש ברוך הוא. שני שעירים, ממש, במראה, בקומה, בדמים, בשווי, שווים, אחד לשם ואחד לעזאזל, לצד של הסטרה אחרה. מה זה? משווים ועושים גורל, מי יצא לפה, מי יצא לשם, מבהיל. כל פעמליה של מעלה נוטלים רק פתקה אחת של הסמך מם, ועימו באותה תיבה עוד פתקה של הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. מלכו של עולם והסמך מם חולקים שתי פתקאות בשווה, וחולקים שני שעירים בשווה. איך ייתכן? אלא באותה שעה שמקבל הסמך מם דורון כזה גדול מהכהן הגדול, הפה שלו נסתם מלקטרג. כל כולו אחוז סרעפים בהתרגשות על הזכות הגדולה העצומה שנפלה בחלקו, עד שבמקום להיות קטגור נעשה סנגור, ואומר לשם יתברך, ראה את עמך ישראל מתענים, צמים, לבושים לבן כמו מלאכי השרת. ואז, רק אז, הכהן הגדול מתוודה על החטאים של עם ישראל. ובו בזמן שהשעיר לשם עולה קורבן, משליכים את השעיר לעזאזל מהר גבוה. כי לא יודע השטן שהקדוש ברוך הוא מטיל עליו את כל האש ואת כל העוונות של עם ישראל על ראשו, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. והקדוש ברוך הוא מרוב אהבתו לישראל מתרצה ומוחל על כבודו, כמו שהשם מוכן למחוק את שמו להשכין שלום בית. אז להציל את עם ישראל לא יעשה כן, שיהיה כביכול שווה עם הסמך מם בשעיר ובפתקה. בהנהגה הזו נהגה אסתר, כמו שמבואר במסכת מגילה. היא הזמינה אך ורק את המן לסעודה, כמו שאמר שלמה המלך, אם רעב שונאך האכילהו לחם, כי גחלים
אתה חוטא על ראשו. וזו הסיבה שהיא אמרה, יבוא המלך והמן. מי זה המלך? קדוש ברוך הוא. אומרים חכמים, כל מקום שכתוב במגילה המלך לבד, זה הקדוש ברוך הוא. כל מקום שכתוב המלך אחשוורוש, זה אחשוורוש. היא אמרה יבוא המלך והמן. המן הוא גלגול הנחש. ויבוא הקדוש ברוך הוא וישלם לנחש. יבוא המלך והמן. כביכול כמו שהיה ביום הכיפורים. יש שעיר לשם ויש שעיר לעזאזל. ועל ידי זה שהשוותה את המן כביכול השם יתברך, יבוא המלך והמן, גידלה ורוממה אותו כמו הסמך מהם. ונשבר תוקפו, ונשבר חוזקו. והדברים מהירים, כי המקום היחידי שמרומז במגילה שמו של הקדוש ברוך הוא, זה בפסוק הזה. יבוא המלך והמן היום. מה ראשי תיבות? שם השם. יבוא המלך והמן היום. שם השם. שם אביה ברוך הוא. זה השיטה שהיא נקטה אסתר. עכשיו יתבהר לנו להפליא מה פשר ההנהגה של מרדכי ואסתר. מרדכי סירב לרומם את המן. למה? כי טרם הגיע זמנו ליפול. ועל כן אדרבה, הכעיס והקנית אותו, כדי שיעלה מעלה מעלה ויתרברב בגזרות שמד על מרדכי ועל ישראל. אולם בהגיע תור אסתר, היה זה רגע לפני הנפילה. אז רגע לפני הנפילה רוממה וגידלה אסתר את המן, כמו השטן עצמו, שעולה למקום שממנו הוא יכול רק ליפול. אין יותר מזה. לפני שבר, גאון. היה מלך שבא אליו אחד העבדים, רץ והיה מבסוט, סיפר לו, תשמע, חלמתי הלילה שאתה על סולם למעלה למעלה בקצה של הסולם, תוציא אותו להורג. בא אחד אחר, המלך, חלמתי שאתה עולה בסולם בחצי הסולם. אמר, תנו לו כך וכך. שאלו אותו למה? הוא אומר, זה שאמר שאני בראש הסולם, מה נשאר אחר כך? רק ליפול. זה עוד נתן לי לעלות. בשעה שהנחש עלה לראש, נחתך ראש הנחש ונשאר חש. והשטן, ששמו סמך מם א' ולמד, אם אתה מקפד את ראשו, מה נשאר? אלם. דהיינו שתיקה, שותק. נסתם הקטרוג. ומכיוון שכך, יובן, מדוע בפורים נצטווינו, חייב אינש לבסומה, לבסומה, לבסומה. חייב אינש לבסומה, לבסומה, לבסומה. עד לא ידע, עד לא ידע, עד לא ידע. עד לא ידע, עד לא ידע, עד לא ידע. יופי. למה חייבים ומצווים חייב אינש? למה? לא מצינו בשום מקום בתורה הקדושה שיצא דבר טוב מיין. אלא מבאר אוהב ישראל מאהבת. סעודת אחשוורוש ואסתר היא נקראת על שם היין. משתה היין. על אותו משתה שעשתה למלך והמן. וזאת כיפורים הוא מעבר לכל בינה ודעת. הוא כמו
שבמשתה היין קרה דבר פלא. והמן נתלה, ככה בכל פורים, כשיוצאים מכל בינה ודעת, מבטלים את כוח הרע, כמו שהתבטל כוחו של המן. וזה הכוח של יום הפורים. יום הפורים זה תשובה מאהבה. הוא גדול מיום הכיפורים, שהוא תשובה מיראה. כי מי נתלה במי? קטן בגדול. כיפורים נתלה בפורים. וכמו שגורל יום הכיפורים, הגורל של יום הכיפורים בין השעירים, הפך את השטן לשברון ולרועץ, ככה הפור שהפיל המן נהפך לרעתו. הוא התכוון פור עלינו ויצא פור עליו, לכן זה נקרא פורים. ועוד, אפשר להוסיף ולהתבונן. ביום הכיפורים אנחנו מקדימים בתשעי בתשרי, יום לפני יום הכיפורים, אנחנו מקדימים לאכול. יש מצווה לאכול במשך היום. ובעשירי אנחנו צמים. למה? כי תשובה מיראה, איך עושים? בצום. ואילו בפורים, בי"ג אנחנו צמים, אבל בי"ד אנחנו אוכלים. כי תשובה מאהבה עושים עם סעודה ויין. מכאן יש מודעה גדולה, שהדבר היחיד שמחופש בפורים, ואף אחד לא נותן ליבו לכך, זה פורים עצמו. זה התחפושת הכי גדולה. שכן הוא יום גדול בשנה. הוא גדול מיום הכיפורים. הוא מסוגל לישועות מופלאות שאין דעתנו משיגה. ובכל זאת, יש בו תחפושת גדולה. מה התחפושת? פורים מצטייר כאילו יום של ליצנות, בשמחה, בשכרות, בקלות ראש, במשלוח מנות, במעות מחלקים, בריקודים, במחולות. זה תחפושת שמסתירה את העוצמה של היום הזה. היום הזה גדול בשנה, ככיפורים ביותר, ועל כן נפסק בשולחן ערוך להלכה. אין מדקדקין במעות פורים, אלא כל הפושט יד נותנים לו. איך אפשר לצוות כזאת הלכה? לחלות את הממון? מדוע רק בפורים נותנים? בלי הבחנה. כל מי שפושט יד, אפילו עשיר, כל מי שפושט יד. אלא זה סוד גדול. הסוד הוא משלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. מה זה משלוח מנות איש? מי זה האיש? איש זה השם יתברך. אדוני איש מלחמה. איש ראשי תיבות אלוהים, שם הוויה ושדי. זה איש. וכמו שישראל שולחים משלוח מנות ביום הזה ונותנים מתנות, ככה הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה, משלוח מנות ומתנות לאביונים מידו הרחבה. וביום העצום הזה, שהוא גדול בשנה, בקדושתו גדולה יותר מיום הכיפורים, מחופש, אם ישראל מתאחדים באהבה, זה המטרה של היום, לאהוב איש את רעהו. אם מתאחדים באהבה ועושים תשובה מהאהבה, ביום הזה יכולים להיגאל, והשם איש מלחמות יעשה את המלחמות נגד כל אומות העולם, ויחלם את הרשעים מן העולם, ויגאל אותנו במהרה בימינו, אמן ואמן. ואיך לא נודה לו על זה? הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך
ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. משנכנס אדר, משנכנס אדר, נכנס אדר, מרבים בשמחה. נכנס אדר, מרבים בשמחה. כל הכבוד לכם, שיהיה לכם שבוע טוב, בריאות והצלחה.